יש קסם באוכל שרוף, וזה היופי של האורז הפרסי. שכבה של תפוחי אדמה, אורז, או גם וגם שחומים וקריספים. אז כמו שאתם כבר מכירים אותי, אני אוהב לקחת מנות מוכרות ולתת את הטוויסט שלי. את התפוחי אדמה החלפתי בדלת שמתקרמלת, ולאורז הוספתי תמרים, בצל מטוגן ותבלינים. בקיצור, חגיגה. בואו נתחיל. אני מתחיל מהדלת, במקרה הזה דלת טריפוליטאית, שזו הדלת הגדולה שכולם מכירים, ואפשר למצוא אותה בכל סופר. שלב ראשון, אני מקלף אותה בגלל שלכו תדעו עם איזה סכין חתכו אותה, וגם כמובן יש את החלק של הקליפה. אני חותך אותה למלבנים די גדולים, 5-7 סנטימטר, ושומר את הקוביות בצד. לדלת אני מוסיף גם בצל שאני חותך לקוביות. לאורז פרסי, כמה מפתיע, משתמשים באורז פרסי. למרות ששמעתי גם על כאלה שמשתמשים באורז בסמטי. מה שחשוב זה לשטוף את האורז כמה פעמים במים קרים, ולהשרות אותו במים במשך חצי שעה. השטיפה של האורז תוריד ממנו את העמילן, מה שהופך אותו לעיסתי במהלך הבישול. אנחנו רוצים לקבל אורז אחד-אחד. אז אחרי כל החיתוכים אפשר לעבור לבישול. בסיר אחד, בדיוק כמו שאני מבשל פסטה, כמות גדולה מאוד של מים, וברגע שהם רותחים אני מוסיף את המלח, מוסיף את האורז, ומבשל אותו 7 דקות בדיוק, עד שהוא אל דנטה. במקביל, אני מתגן את הבצל בשמן זית. ראיתם מה זה, גם מבשל וגם מתגן ביחד. תאמינו לי, הגבר המודרני. אחרי 7 דקות בדיוק, אני לוקח את האורז, מסנן אותו מהמים, ושומר אותו בקערה בצד. בינתיים, הבצל שלנו סיים את הטיגון, אני לוקח אותו חזרה למטבח ומערבב אותו יחד עם האורז. כל התענוג הזה, אני מוסיף תמרים שאני פורס. עכשיו טיפ ממני, הרבה יותר קל לחתוך תמרים שהם קרים, והם גם פחות נדבקים אחד לשני. בקיצור, שימו אותם חצי שעה במקפיא לפני שאתם חותכים אותם, זה יעשה לכם את החיים הרבה יותר קלים. לסיום בגזרת החיתוכים, אני מוסיף ג'ינג'ר קצוץ, שאני יודע, אסוציאציה הראשונה זה מטבחים אסיאתיים. אבל באופן מפתיע, או שלא מי שמכיר מטבחים כמו המטבח המרוקאי, הוא הולך גם מצוין עם הטעמים הערביים. בגזרת התבלינים, אני מוסיף בערת שזו תערובת תבלינים, מעט קינמון, עלים מתימין טרי או יבש למי שאין, מעט צ'ילי פלייקס, שהאמת, לי בזמן הצילומים בדיוק נגמרו, ולכן החלפתי את זה בטבסקו. ולסיום, פלפל שחור גרוס. אני מזכיר לכם, כמו תמיד, הכמויות המדויקות מופיעות מתחת לסרטון. את כל החגיגה הזאת אני מערבב, רק עושה את זה בעדינות, אחרת האורז יהפוך לי לעיסה. את האורז המעורבב אני לוקח איתי וחוזר לגז. זוכרים את הדלת שחיכתה בסבלנות עד עכשיו? אז עכשיו הגיע התור שלה. אני מחמם הלהבה גבוהה כמות יפה של שמן זית, בערך חצי סנטימטר פחות או יותר, ומתחיל לתגן את הדלת עד שהיא שחומה ואפה מכל הצדדים. כמו שאתם יודעים, הקסם של האורז הפרסי הוא בתחתית השרופה שלו. לכן אני משתמש בסיר רחב, מה שיעזור לי לקבל הרבה דלת מקורמלת ואורז קריספי. ברגע שהדלת שלנו שחומה ויפה, אני מוסיף לסיר את התערובת של האורז כמו שהוא, בלי לדחוס, בלי להדק, ככה אנחנו נקבל אורז אוורירי שיוצא אחד אחד. עכשיו למי שתוהה, אני לא מוסיף שום מים לסיר בשלב הזה. המים נמצאים גם בדלת, גם באורז, הם מתאדים במהלך הבישול, והם אלו שיסיימו את הבישול של האורז. כדי לעזור לעדים להתפשט בסיר, אני יוצר בעזרת ידית של כף 5-6 חורים, מכסה את הסיר עם מגבת שתספח את העדים, מעל מכסה, ומתגן במשך 5 דקות על אהבה גבוהה מאוד. אחרי 5 דקות אני מנמיך לאש הכי נמוכה שיש לכם, ומבשל במשך 45 דקות נוספות. אז אחרי 45 דקות הבישול הסתיים, אפשר עכשיו להפוך את הסיר ולגלות מה יצא לנו. אני מביא את הסיר לשולחן יחד עם מגש או צלחת גדולה, ולמי שאין, גם תבנית של תנור תעשה את העבודה. איך הופכים את הסיר? מאוד פשוט. יד אחת על המגש, ויד השנייה עם מגבת, אך ורק בגלל החום, מתחת לסיר. ואופה, הופכים את המגש. באמת באמת פשוט. אני מרים לאט את הסיר, תוך כדי שאני מתפלל שהכל יצא כמו שצריך, ואני לא צריך לצלם את הכל מההתחלה. ומגלה שהדלת יצא שחומה, האורז קריספי, והאורז שלמעלה, שעכשיו הוא למטה כי הפכנו את הסיר, יצא אחד אחד. בשביל הטאצ' האחרון, אני מזלף מלמעלה טיפה טחינה גולמית, ומגרר קליפה של לימון לרעננות. אם אתם רוצים טעמים של לימון ורעננות בלי חמיצות, תשתמשו בגרידה של לימון. אז עכשיו, אחרי כל הדיבורים, הגיע הזמן לאכול.
אני לוקח את הכף ונותן את הביס המושלם. אז כמו תמיד, תודה שהייתם איתי בפרק נוסף. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו לייק, תעקבו אחרי הערוץ, ונתראה בפעם הבאה.